היי, היום אני אלמד אתכם איך להוריד משחקים חינם. כמו שהורדתי זה משחק מבין העיקרים. הנה, אני אכנס לפיצ'רד. טוען. הנה המשחק מקודם. אוקיי, עכשיו תלחצו על הכוכב, תלחצו על טופ צ'ארטס. אם זה לא יוצא לכם דקה. הנה, בואו נחפש משחקים בכסף. הנה, רגע. הנה, עדי קורינגטון פור אייפון פרו. אתם לא תזכרו את השם הזה, אתם צריכים להוסיף פתקים. פתקים, הנה. רגע, איפה זה אחורה? הנה. הוויקו רינגטונס פור אייפון פרו. לא חייבים את מה שלמטעתק. אני עושה את זה רק בגלל שהדבר עכשיו ששמתי לכם בדיסקריפשן זה תיכנסו לקישור iOS.ipto.mobi. לאחר שנכנסתם תלחצו על search, תלחצו על back. הייתי צריך לכתוב בטעות התבלבלתי. אודיקו, הנה זה, תלחצו, וזה לא על זה, כל אפליקציה שתרצו. אני בינתיים אראה לכם איך להוריד אפליקציות בכסף. אני מוריד רק אפליקציה שצריך. אם זה לא מופיע, הסימן הזה לא מופיע לך תוך 3 שניות, אתם צריכים לראות על הכפתור הכחול, קליקים ופתח. אני לוחץ, אחרי זה תלחצו פתח, ואז יופיע לכם עדכן או ביטול. הנה, אני לוחץ לכם, והנה זה מוריד לי משאר אפליקציות שהורדתי בכסף. טוב, זה הכל בינתיים, ביי.